תודה רבה שירי ולכל המארגנים על ההזמנה. אז כפי שאמרת, היום הוא יום הזיכרון הבינלאומי לשואה, וזו תזכורת ממש חשובה לעובדה שסיפור השואה לילדים וסיפור המלחמה לילדים שזורים זה בזה בקשר הדוק. שניהם בעצם מקורם בשנות ה-40 המוקדמות, בנרטיבים אקטואליים לילדים שמצאו את מקומם בעיתונות הילדים ובספרות הילדים של תקופתם, שהיו בעצם סוג של מדורת שבט. תרבות הילד, כשאנחנו מדברים על תרבות הילד בתקופה הזאת, הערוצים המרכזיים שלה היו עיתונות הילדים וספרות הילדים. אז ההרצאה שלי תתמקד בסיפור המלחמה והפלמ"ח שיועד לילדים, אבל אני אדגיש כל הזמן את הזיקה בין הסיפור הזה לבין סיפור השואה, ואני אנסה לשכנע אתכם שלמעשה אי אפשר להבין את מקורות סיפור המחתרת והמלחמה לילדים בלי להכיר את סיפור השואה לילדים שסופר במקביל באותן במות שיח. אז אני אולי אעשה פה איזה share screen. אתם רואים? כן? יופי. אז תראו, אם אנחנו נשפוט על פי ספרות הילדים והנוער הדומיננטית היום, אין חיילים ואין סכסוך יהודי-ערבי, ובטח שאין פלמ"ח. המלחמה המתמשכת, הכיבוש ומצבם הקשה של הפלסטינים בשטחים, טרור, פצועים, הרוגים, כל אלה כמעט אינם נוכחים בתמונת העולם הספרותית שאנחנו, המבוגרים, בוחרים להציג לילדים שלנו. הסכסוך היהודי-ערבי נהדר כמעט לחלוטין גם במקומות המתבקשים יותר, שזה בספרות הנוער הריאליסטית המקומית, שלוקחת על עצמה לתאר פיסות חיים מוכרות, שהקורא הישראלי הצעיר אמור לחוש כלפיהם הזדהות ואהדה, ובספרות הילדים הקטנים שלוקחת על עצמה לעסוק בהכרת האחר המקומי, בקבלתו, לפשר בניצים ולעודד סובלנות והשכנת שלום. אז איפה הסכסוך המתמשך עם השכנים שלנו והיכן המחירים הקשים שלו? למה אנחנו לא מספרים על זה לילדים שלנו? האם אפשר להסתפק בהסבר שמלחמה היא פשוט נושא קשה, שלא בריא לחשוף ילדים קטנים להרג, לסכנה קיומית, לשנאה אתנית ולמורכבותם של סכסוכים לאומיים? האם נכון להסתפק בהסבר שהדרת האימותים הלאומיים העומדים בראש סדר היום הציבורי שלנו היא פשוט סוג של אינסטינקט מגונן של מבוגרים ליצור עבור ילדיהם מרחב ילדות בטוח שחף ממלחמה? את רוב ההרצאה שלי אני רוצה להקדיש לעשור שבו הופקר במתכוון המרחב המגונן הזה, על בחירתם של סופרים להביא לראשונה בתולדות ספרות הילדים העברית את החזית למעוז העורף, אל ספרות הילדים, ולהפוך את הילדים לחיילים קטנים. סיפור המלחמה לילדים נולד, ממש כמו הפלמ"ח, בתחילת שנות ה-40, בשנות מלחמת העולם השנייה. בתוך שנים ספורות הוא הפך לסיפור מרכזי ברפרטואר הספרותי ההגמוני לילדים. אז בהרצאה נעקוב אחר השלבים העיקריים בהתגבשות הסיפור הזה, מתחילת מלחמת העולם השנייה ועד מלחמת העצמאות ב-48, אחר כך אני אציג גם המשכים של סיפור המלחמה לילדים בספרות הפופולרית הישראלית, ובסוף אני אנסה להצביע על הרגע שבו אכן התחיל להשמיע את קולו אותו אינסטינקט מגונן. וכלומר, נשאל מתי התחלנו בעצם להפריד בין הילדות לבין המלחמה. את שתיקתה הכבדה הרועמת של ספרות הילדים שלנו לנוכח הסכסוך בעשורים האחרונים, נבחן על ציר הזמן הזה, שתחילתו, כפי שנראה מיד, שיתוף מלא של הילדים בסכסוך, וגיוסם בעצם, גיוסם הספרותי לפלמ"ח.
יעל, סליחה שאני יוצא אותך שנייה אחת, המצגת שלך לא מוצגת טוב. למה? תגדילי אותה בבקשה למצגת מלאה. יותר טוב? יותר טוב, כן, ותנסי להגדיל את האחוזים למטה. את רואה בצד ימין, לא, לא שם, לא, לא. מה, אתם רואים את זה ממש קטנצ'יק? כן. אם לא, למטה תלחצי. תעקבי אחרי רגע, תלחצי על ה... כוס לכאורה שמפניה, כן, פה למטה, תרדי טיפה, כן, על זה. ככה? כן, הרבה יותר טוב, תודה לך. העניין הוא שפה אני לא יכולה לשלוט עכשיו על ה... למה? אין לי פה בצד. מה? אין לי בצד את ה... את ה... מה שבא אחר כך? את השקופיות, כן. אה, אוקיי. מה נעשה? קטונתי. גם כבר... אני קטונתי, גם המצגת קטון, קטנה. המצגת גם, כן. אז אנחנו... טוב, אני פשוט אגלגל את זה ככה. אוקיי. ואנחנו... נעשה... רגע. זה לא נוח לי ככה. תחזיר לי לאיך שהיה קודם. איך אני? אני לא יודעת להחזיר את זה עכשיו. תעשי אסקייפ. אני עושה רגע פוז שייר. בסדר? אתם רואים אבל? רואים, קשה להגיד רואים, אבל... אז אולי תגדילי עם האחוזים למטה באמת. אז תגדילי רק עם האחוזים למטה, בצד אם תקחי את זה לעוד. טוב, זהו, אין אפשרות יותר. טוב, בסדר. אז אנחנו נתחיל באמת בשנות ה-40. בבקשו מאביו לצרפו לשורות ההגנה, הסביר הילד ירון זהבי מחסמבה, אחת הסדרות הפופולריות ביותר לילדים, שהתחילה להתפרסם ב-1949, ועניינה קבוצת ילדים לוחמים אמיצים מעין כמותה. אתם רואים את זה? אתם רואים את כל הכיתוב? לא, רק חלק ממנו. בגלל המין הזה. טוב, אנחנו פשוט נצטרך לעשות ככה. נסתפק בזה, אני מתנצלת. והרי גם, אני אקריא פשוט. והרי גם ילדי המעפילים משתתפים במאבק. הם באים באוניות, סובלים מחסור ורעב. קראתי בעיתון שבנמל חיפה זרקו החיילים פצצות גז למרתפי אוניות מעפילים, וגם ילדים נפצעו. אז למה רק ילדי הגולן נלחמים ואנחנו לא נשתתף יחד איתם? כמו המפקד של חסמבה, גם קוראי הספר, קוראי חסמבה, נחשפו לסיפור שואה מלא פרטים, מלא מידע בשנות ה-40, בתקופת המלחמה והשואה עצמה. שהמטרה שלו הייתה ממש איזה מין ניסיון לתקן את שלילת הגלות שרווחה כאן מאוד, ולייצר בכל זאת איזו סולידריות, שותפות גורל עם האחים באירופה. וגם ההנמקה הזאת של ירון זהבי, כדי לשכנע את המפקדים בהגנה לקבל אותו ואת הילדים לשורותיהם, היה נימוק הכי הגיוני, כן? ועכשיו, כלומר, מלחמת העולם השנייה והשואה הולידו מין נכונות חדשה גם בקרב הכותבים, והמורים היה, הנכונות הזאת הייתה אמורה להיות גם אצל הילדים עצמם, להתגייס למלחמה בשתי רמות. קודם כל ברמה הטקסטואלית מבחינת הסופרים, להציג ילדים לוחמים שהורגים וגם נהרגים בקרב,
וברמה המעשית כאמצעי לגייס את הילדים בשר ודם, כלומר את הקוראים. הנה פה אני אמרה לכם פה את ירון זהבי, זוחל ושותף לאיזה מעשה מחתרתי. ובאמת בשנות המלחמת העולם השנייה והשואה התחוללה תפנית דרמטית בספרות הילדים שנכתבה בארץ. במקום לנסות ולתאר ילד צבר על פי התפיסה הציונית הרצויה, יש משימה חדשה לחייל אותו, להכין את הילד הצבר למלחמה אפשרית וללמד אותו מורשת קרב. וכך פחות מעשור, בתוך פחות מעשור, הפכו הילדים גיבורי הסיפורים, מהוכחה להצלחת המפעל הציוני, לחיילים קטנים שמגינים בגופם על המפעל הזה. ולצורך זה נכתב סיפור שמגולל קונפליקט צבאי מקומי שמעמיד את הילד הצבר במרכזו כגיבור מלחמה או מחתרת שממש אי אפשר בלעדיו. עכשיו, קצת רקע היסטורי, קצת. השיח הצבאי-לאומי שהתנהל ביישוב בשנות ה-40 נסב על שני תחומים עיקריים. הקריאה להתגייס לצבא הבריטי ולהילחם בגרמנים, כן? והניסיונות לארגן פעילות מחתרתית נגד הבריטים. סיפורי הפלמ"ח היו קשורים בעיקר לאופציה השנייה. לא ממש בהתחלה, בשנת 41 נראתה סכנת כיבושה של ארץ ישראל על ידי הגרמנים ממשית, ובשל כך הוקם באביב של 1941 הפלמ"ח ובצידו הגדנ"ע באישור הבריטים. אבל מאוקטובר 42 עם בלימת הצבא הגרמני בסטלינגרד ובמדבר המערבי, שר בעצם איום הכיבוש מעל ארץ ישראל, ועם חלוף הסכנה נפסק שיתוף הפעולה בין הפלמ"ח לבין הצבא הבריטי, והארגון העברי ירד בעצם למחתרת. ממש באותו זמן, בסוף 42, פורסמו הידיעות הרשמיות של הסוכנות על השמדת יהודי אירופה שמתרחשת, ובעקבות זאת גבר מאוד הזעם הציבורי על סירוב הבריטים להגדיל את מכסות העלייה, ושיאו של השיח המחתרתי בציבור היהודי ביישוב היה ב-45 עד 47, בתקופת המאבק או המרי העברי, בתקופה שבה הפעילות המחתרתית נגד הבריטים זכתה לקונסנזוס. אז חזרה לסיפור המלחמה שלנו לילדים. השלב הראשון שלו החל כסיפור מלחמה, לא כסיפור מחתרת, והשורשים שלו בראשית שנות ה-40, בסיפורים שהגיבו על האיום מצד חיילי צבא רומל לכבוש את שטחי ארץ ישראל. בניגוד למה שניתן לצפות, היו אלה דווקא הילדים הקטנים שנחשפו ראשונים להדי החזית, בעיקר באמצעות סיפורים על אב שהתגייס לצבא הבריטי. כבר בסוף 1940 החלו לכתוב בדבר לילדים, שהיה עיתון הילדים הגדול היחידי שפעל באותו זמן, על היעדרותם של האבות המגויסים מהבית. הטקסטים נימקו את ההתגייסות כמלחמת הגנה על הבית והמשפחה. זה היה בעצם סוג של ניסיון לעזר בילדים לשכנע את ההורים, את המבוגרים, להתגייס, כי לא הייתה חובת גיוס, מצד שני הייתה בהחלט שאיפה כזאת, שהתגייסו, שהיישוב התגייס לצבא הבריטי במאבק הזה. במקביל, הציגה הספרות לילדים קטנים גם את רצון הקטנים להיות חיילים בעצמם. בעצם שלושה מסרים הודגשו בטקסטים האלה. אחד, שהמלחמה היא חלק מרכזי מחיי הילדים. שתיים, שכל הילדים, או בעצם כל הבנים, רוצים להיות חיילים כמו אבא. ושלוש, שלשם כך צריך לגדול קצת. דוגמה בולטת לנרטיב החדש הזה הוא הספר "אבא התגייס",
מאת לוין קיפניס, שראה אור ב-42. זאת השנה שבה היה הגיוס הגדול ביותר לצבא הבריטי. הספר בנוי על פי דגם ספרי החגים, הוא שהיה מאוד מאוד פופולרי אז. כל חג יש לו מין כפולת עמודים, ובמקרה הזה, מה שעשה קיפניס זה, לכל חג הוא בעצם הצמיד איזשהו סיפור שכרוך במלחמה ובהתגייסות אליה. הנה אני אראה לכם את ההתחלה. אבא של איתן ואפרת התגייס לצבא, הוא לבש מדים, חבש כובע עם סמל, לקח רובה על כתפו והלך למלחמה. איתן ואפרת מתגאים באבא שלהם שהוא חייל. בערב ראש השנה שלחו לאבא כרטיס שנה טובה. הנה זה, ככה נראה הספר, פה זה ט"ו בשבט, עשיתי במיוחד להיום. הילדים נוטעים במקום החיילים עצים ביער החיילים. ובדף שמוקדש לחנוכה, ברור כבר כי לא רק על גיוסו של אבא מסוב הספר, כאן הטקסט כבר מתחיל, אתם בטח לא תצליחו לקרוא את זה, אבל אולי כן את זה, מתחיל לגייס את הילדים בעצמם. אני קוראת. בליל חנוכה חלם איתן חלום. הוא עומד ומדליק את החנוכיה שלו, והנה יצא מתוך הלהבה גרמד קטן, ולנגד עיניו הלך וגדל עד כי היה לענק, ובידו חרב נפלאה. מי אתה? שאל איתן. אני יהודה המכבי. באתי לשאול אותך, למה אינך מתגייס לגדוד שלי? הלא קטן אני, ענה איתן, אבא שלי התגייס, אבל אני עוד אין ילד. גם ילדים צריכים להתגייס, קרא יהודה המכבי. הנה לך חרבי, לך ואסוף את כל ילדי ישראל, והיו לגדוד המכבים הקטנים. לקח איתן את החרב, אסף את כל ילדי ישראל, ויצא בראש כולם למלחמה בכל שיר. מכבים קטנים אנו, למלחמה יוצאים כולנו. פתאום התעורר והנה חלום. חבל. עניין החלום שולל כמובן את ממשות החיול, אבל המסר נותר בעינו, בבחינת משהו נחשף שכרגע אי אפשר להשיג אותו. זוהי כמובן עדיין רק הכנה מנטלית ולא שליחה ישירה של הילדים לחזית. אבל בתוך זמן קצר החלה להתכתב ספרות שוויתרה על האב החייל, והציגה רק את הילד הקטן, לא כחייל של מחר, אלא כחייל עכשיו. זוהי תחילתה של אמירה מפורשת על פוטנציאל החיול של הילדים. שוב מתקיימות שתי הרמות, גיבורי הסיפורים הם ילדים חיילים, זאת רמת הטקסט, ובו בזמן הם משמשים מודל לחיקוי לקוראים הצעירים. הנה שתי דוגמאות מוכרות לרעיון שהילד הקטן הופך לחייל. אחת מחויכת והשנייה רצינית יותר. הדוגמה הראשונה היא השיר שעל שמו גם קראתי להרצאה במדינת הגמדים את אלה וילנסקי, שהשיר פורסם בדבר לילדים באוקטובר 40. במדינת הגמדים, רעש מומת, צבא לבוש מדים, יוצא למלחמה, ובראש הגדוד צועד, אצבעוני המפקד, לראשו קובה פלדה ובידו סיכה חדה, וכו'. השיר שהציג צבא גמדים לליפוטי, לבוש מדים, הנה זה ככה האיור שנלווה לו בדבר לילדים, זה איור של גוטמן. בכל אופן, קיפל בתוכו את רעיון חיול הילד הקטן. הנכונות לראות בפעות חייל קטן וחמוד אסס אלי קרב, היא אמוציה חדשה בהיסטוריה הרגשית של היישוב, עד כדי כך. והעדות של וילנסקי על נסיבות כתיבת השיר, בעצם מתייחסות לזה. היה זה במלחמת העולם השנייה, ואני אז חיילת בצבא הבריטי.
באחד מימי החופשה הנדירים באתי לבקר ידידים, ובביתה פגשתי ילד כבן שנה ורבע. מה שמשך את מבטי היה אופן ההליכה שלו. שלא כדרך פעוטות אחרים, צעד ילד זה בביתך כאילו היה מפקד. ובאווירת המלחמה ששררה אז דמיינתי לעצמי, שאילו הוכרזה המלחמה בארץ הגמדים, היה המפקד שלהם צועק כמו ילד זה. כעבור יומיים שלושה, חיברתי את השיר במדינת הגמדים, זה מצוטט אצל אוריאל אופק בספר שלו, בלקסיקון שלו על סופרי הילדים. לעומת זאת, כן. לעומת זאת השיר תפילה של מרים ילן שטקליס, שהתפרסם בדצמבר 1940, ויתר על הגישה ההומוריסטית שבחיול הקטנים, והציג ילד רציני ונחוש, שנכון לוותר על ילדותו כדי להיות גיבור עכשיו. מצטטת קצת מהשיר, אינני רוצה את נובע, אינני רוצה כדורגל, ואף לא אופניים, אדוני בשמיים. עשני אדוני, עשני בן ליל, עשני גיבור חיל. גיבור לבלי חת, לבלי פחד, חרבי בימיני מנצחת. כמו מתתיהו עשני, כיהודה מקבי עשני. למדני אדוני, למדני, היות גיבור. חיול הקטנים החדיר אם כן את רעיון החיול, אך גם דחה את המועד בכמה שנים. השלב השלישי של התגבשות הסיפור המחייל הזה מתרחש שנה, שנתיים אחר כך, לקראת סוף 42, כשהוא מוצא את מקומו גם בספרות הילדים הגדולים יותר. מי שבעוד כמה שנים אכן עשויים להתחייל. בעוד שהסיפור שיועד לילדים הקטנים מתמקד במלחמה ודחה את גיוסם בכמה שנים טובות, והדגיש את הפער בין המבוגרים לילדים, הרי שהסיפור שיועד לגדולים יותר היה בעיקרו סיפור מחתרת, והוא טשטש במכוון את פער הדורות, והציג ילדים ונערים כלוחמים ממש. מבחינה זאת, הסיפור שיועד לילדים הגדולים מבטא שינוי מהותי בתפקידים שדור האבות ייחס לדור ההמשך. זהו גיוס של ילדי הארץ, הן לעימות המחתרתי כנגד הבריטים, הן למלחמה הלאומית העומדת בשער. עם תום המלחמה, מלחמת העולם השנייה, ולקראת הקמת המדינה, תפס את מרכז הבמה דגם ספרותי חדש, סיפור חבורה לוחמת. מתוך ספרות חדשה זו לילדים משתמע כבר שלא צריך לתווך ולהסביר את החזית לילדים, שהילדים של היום מאורים בכל סודותיה, ושילדי הארץ הם לוחמים טבעיים, שהצבאיות היא מעין תכונה מולדת של בני הדור, והם אפילו עולים ביכולותיהם המחתרתיות והצבאיות על המבוגרים. הדוגמה הכי מתבקשת לסיפור הזה הוא הספר של ימימה צ'רנוביץ, שמונה בעקבות אחד מ-1945, אז ככה זה תפילה, אני מדלגת פה, הנה זה ה... כן. ספר כזכור מבוסס על, ממש על סיפור החבורה הפופולרי מאוד באותן שנים, אריך קסטנר, אני בלייטון, האנגליה, כן? אתם בוודאי זוכרים שקסטנר ובלייטון יצרו מין... סיפור שמעמיד במרכזו חבורת ילדים עצמאית, שהיא פועלת בלי מבוגרים בסביבה עד הרגע האחרון, ורק ברגע האחרון, אחרי שהם כבר מצליחים לתפוס את הנוכלים או את הפושעים, אז נכנסים המבוגרים לתמונה. בארץ הדגם הספרותי הזה קיבל מתכונת צבאית. אני חושבת שסוד ההצלחה של שמונה בעקבות אחד הוא, שימימה הצקילה לחבר בין סיפור החבורה הבלשי הזה לבין המלחמה האקטואלית של כאן ועכשיו. הספר הזה הציג חבורה
של ילדים, עצמאית ומחתרתית, אם אתם זוכרים, ילדי קבוצת איילה בקיבוץ שעל גדת הכנרת, וחגי אורח מחיפה המופגזת. הסיפור ממש מתרחש במלחמה עצמה, בתקופה שהאיטלקים כאן הפציצו את ערי החוף, כן? אבל במקום ילדים בלשים מתוארים בספר הזה ילדים חיילים. הם ממש מאורגנים כמו קבוצה צבאית, יש להם מפקד, עמוס. אגב, אם אתם זוכרים את האיור של גוטמן בספר, עמוס עם המשקפיים העגולים שלו נראה כמו סוג של יצחק שדה קטן כזה, נכון? מין אינטלקטואל, חייל. ומולם יש אויב מרגל גרמני מסוכן, דוקטור ברג, שהוא מתחזה לווטרינר טוב לב. בתוך כך, הסיפור הזה בעצם מתאר אתוס צבאי, איך שומרים סוד, ערבות הדדית, ואפילו נכונות להקרבה עצמית. הפעולה הצבאית של הילדים כרוכה בחניכה קבוצתית מזורזת, במעבר ממשחקי מלחמה ילדותיים, להסתכנות פיזית והבנת פוטנציאל הנפילה בקרב. ואני מזכירה שהספר הזה היה בין הראשונים שהציגו ממש חלל מלחמה, ששייך לעולם הילדים, במקרה הזה לקש, הכלב האהוב עליהם, שנהרג מפציעת כדור כשהוא מנסה להציל את עמוס השבוי בידי דוקטור ברג המרגל. שיאו של תהליך החניכה היא פעולת ההקרבה העצמית ההירואית של חגי, המספר, שבה הוא נפצע בניסיון להגן על חברו עמוס מהסכין שרצה לנעוץ בו המרגל הגרמני. ככה זה הסוף, הסיפור בעצם מסתיים עם האיור הזה, הילדים האלה, קבוצת הילדים הזאת בעצם הביסה את היטלר, על פי הציור בסוף, כן? וגם המבוגרים שנכנסים לתמונה ברגע האחרון, ממש אומרים את זה. נראה אם יש לי את זה פה. כן. ככה הם אומרים, אנחנו שומרים ושומרים כאן בסביבה, ואתם תופסים את המרגלים. אכן את מלאכתנו עשיתם. ואולי כדאי שנתחלף בתפקידים. אתם לשמירה ואנחנו ללימודים. רגע. שמונה בעקבות אחד זכה להצלחה חסרת תקדים, כבר כשהוא יצא לאור, ושימש מקור השפעה וחיקוי לספרות חבורה לוחמת שנכתבה מסוף שנות ה-40 ובשנות ה-50 וה-60, שסדרת חסמבה שפתחתי בה את ההרצאה היא כמובן הכי מפורסמת בהם. אבל עוד לפני חסמבה, הנה עוד איזה אנקדוטה קטנה, קצרה, שתוכיח לנו עד כמה התקבל שמונה בעקבות אחד, ועד כמה הוטמע כבר בתוך התרבות הארץ ישראלית של התקופה, הרעיון של חיול הילדים. והמקרה הוא מקרה מעניין שבו אימץ התיאטרון הממסדי לבוגרים דווקא, בעיצומה של מלחמת העצמאות, מרכיבים משיח המלחמה לילדים מבית מדרשה של צ'רנוביץ. אז טיפונת רקע, בתקופת המלחמה עלתה הדרישה הולכת וגוברת בקרב הקהל ומבקרי התיאטרון, שהתיאטרון הרפרטוארי ייתן ביטוי למלחמה. הקהל לא רצה כבר יותר אסקפיזם, הוא לא רצה יותר אליטיזם, הוא רצה להבין ולארגן לעצמו את חוויית מלחמת העצמאות, ולתעל את הרגשות העזים והמורכבים שהיא עוררה באופן מבוקר בתיאטרון. הבימה והקאמרי הרימו את הכפפה באמצעות שני מחזות חדשים שזכו להצלחה, אתם בטח יודעים לנחש, הוא הלך בשדות של משה שמיר, שהבחורה שלו הייתה ב-48 בקאמרי, ובערבות הנגב של מוסינזון, יגאל מוסינזון, שעלה בהבימה ב-49. המחזה בערבות הנגב שעסק באחת הסוגיות השנויות ביותר במחלוקת באותה עת,
סוגיית פינוי היישובים בעת המלחמה עורר סערה ציבורית גדולה, בין היתר כי הוא הציג את ראשי הצבא כמי שתמכו בעזיבת הקיבוץ הבדיוני שעומד במרכז המחזה. מוסינזון, שהתראיין לקראת הפרמיירה, שיגר את ההצגה הישר אל עין הסערה, בעצירו שהיישוב הפקטיבי שלו, בקעת יואב, הקיבוץ הפקטיבי שלו, הוא למעשה קיבוץ נגבה. מחזה אקטואלי נוסף, רפי בן הגליל, הוא עלה במרץ 49 בתיאטרון הסטירי המטטה, חודש אחרי הבחורה של בערבות הנגב. כתבה אותו לא אחרת מאשר אמימה צ'רנוביץ. ואימה היה חתום על המחזה גם הבמה יוסף אוקסנברג. צ'רנוביץ עשתה את מה שהיא יודעת לעשות, והיא נדרשה בדיוק לאותם מרכיבים ספרותיים שהוכיחו את עצמם כמעולים בכתיבה שלה לילדים, תוך שהיא מחליפה את האויב, מאויב גרמני לאויב ערבי. זירת המחזה הייתה קיבוץ מחותר על ידי האויב בעיצומה של מלחמת העצמאות, כל הגברים מגויסים להגן על היישוב, במרכז המחזה שלה עומד הילד רפי, שאמור היה להיות מפונה עם שאר הילדי הקיבוץ, אך כשנודע לו שאביו נשבע בידי האויב, הוא עובר בניגוד להוראות את הקווים ומציל אותו. במבצע החילוץ ההירואי שלו כרוך במיומנויות ילדיות טיפוסיות, הוא מתחפש לזקן ערבי, גונב מפה, זה מין סלאפסטיק כזה שמציג את האויב המצרי כטיפש מטופש וכולי וכולי. שלא כמו שני המחוזות האקטואליים שועלו באבימה והקאמרי, רפי בן הגליל נחל כישלון צורב וירד מן הבמה מהר מאוד. הקהל והאליטה התיאטרונית דרשו אמנם את נוכחותה של המלחמה ואת פיאור בני הדור הצעיר והלוחם על בימות התיאטרון, אבל הם סרבו לקבל זאת באמצעות הדגמים המיליטריסטיים הבוטים ואחד ממדיים שהיו שגורים ורצויים באותה העת בספרות הילדים והנוער. תגובת המבקרים דרשה למדר את ייצוג המלחמה על פי גיל קהל היעד. בקצה אחד של הסקאלה, זו השייכת לתרבות המבוגרים, הוצגה עלילת מלחמה מורכבת, כואבת וגם ביקורתית, ובקצה האחר של הסקאלה, זו שיועדה לילדים ולבנוער, הוצג סיפור מלחמה חד ערכי, מתלהם כמעט, בעל מאפיינים מיליטריסטיים מובהקים. ימימה צ'רנוביץ לא ידעה לקרוא את המפה הזאת, והעתיקה את סיפור המלחמה שלה אל בימת התיאטרון, מבלי לערוך את השינויים הראויים. יגאל מוסינזון, לעומת זאת, ידע לשנות את הסיפור, בעשותו תנועה הפוכה, באותה העת ממש, מן התיאטרון הרפרטוארי אל ספרות הילדים דווקא. בקיץ 49, כמה חודשים לאחר שבערבות הנגב עלה, הוא החל בפרסום פרקיה הראשונים של סדרת חסמבה. בתנועה מתרבות המבוגרים האליטיסטית אל תרבות הילד, המשיך מוסינזון לעסוק באקטואליה המלחמתית ובצעירים לוחמים, אבל במקום הביקורת החברתית והפוליטית, את מקומה תפסה כתיבה סטריאוטיפית, שטוחה ובעלת סממנים מיליטריסטיים בוטים. כן? קבוצת סוד מוחלט בהחלט הוצגה בפרטי הסדרה להזכירכם כמו יחידה צבאית מחתרתית שבנויה לפי היררכיה צבאית, המפקד ירון זהבי, הסגנית תמר וכולי וכולי וכולי. רגע, אני חושבת שיש לי פה קצת להראות. רציתי פה משהו נוסף, אבל אני חושבת שאני אוותר על זה כרגע. רגע. כן. וכבר אדלג לקום המדינה. מה שקורה עם קום המדינה זה
שממש הוסרו העקבות מסיפור הילדים המיליטריסטי. אתה רתמה ספרות פופולרית זו את גיבוריה הצעירים באופן מפורש ובוטה למאבק הלאומי, פיירה את לחימתם ובזה לאויב הערבי. הבוטות הזאת במסר המחייל סימנה בעצם יחסים חדשים בין הממסד החינוכי לבין הסיפור הצבאי לאומי לילדים. שלא כמו הספרות הצבאית בתחילת הדרך שצמחה מתוך הממסדים המקובלים, חסם בה ודומיו החלו לעורר התנגדות בקרב הממסד החינוכי. הספרים הוצגו כספרים שיש להם חיים משלהם, למרות התנגדות המורים וההורים. ב-1955 אפילו הוועדה של משרד החינוך המליצה שחסם בה ודומיה יכללו ברשימת הספרים הבלתי רצויים, כן? בין היתר יש גם את הספר הזה, אם אתם מכירים, כן? בכל אופן, ככה הוגדרו מחדש בעצם יחסי הדורות בשיח המלחמה לילדים. במקום לראות את ספרות הילדים המחיילת כטקסטים שמבוגרים כותבים כחלק מתפקידם כמעצבי דור ההמשך, הוצגה את הספרות זאת כספרות קלוקלת, שנכתבת בלי גושפנקה ממסדית ואף למורת רוחה. הדור הצעיר לכאורה, בלי תיווכו של הדור המחנך, פשוט אוהב סיפורי מלחמה. וחזרה לנרטיב השואה, באותן שנים ממש, במהלך שנות ה-50, הוחלף גם נרטיב השואה שקצת רמזתי עליו בתחילת הדברים, מסיפור מקרב מלא פרטים, כן, שנועד לשלול את שלילת הגולה ולעורר סולידריות, הפך סיפור השואה לסיפור של לקח לאומי. כלומר, הוא בעצם שילב בין שני הנרטיבים, תחילתו שואה והמשכו מלחמה ותקומה לאומית. עכשיו, אני רואה שאין לי עוד המון זמן, אז אני הולכת לדלג פה על מלחמת ששת הימים, רק אני אתן לכם, רק שתראו טיפונת את הדוגמאות שרציתי לדבר עליהן, ואני אעבור כבר ישר למלחמת יום כיפור, כי זה באמת הרגע שבו סיפור השואה, המלחמה ממש נעלם. ואולי אני אתחיל בלקרוא שיר, שהוא לא שיר לילדים, אבל הוא מסביר לנו, הוא עוסק בדיוק במה שאנחנו עוסקים בו, באופן שבו בוחרים מבוגרים לחשוף את הדור הישראלי הצעיר למוראות המלחמה. זה שיר של טט קרמי, שיצא לאור שנה אחרי מלחמת יום כיפור, שנקרא פקודת יום, מתוך הספר התנצלות המחבר. אני קוראת כי אתם בוודאי לא מצליחים לקרוא. לשמח את הילדים, לשמח את הילדים, לשמח את הילדים. שלא ישמעו את הצריחות הניחרות בגרוננו, שלא יראו את יער האנטנות הצומח מראשנו, שלא ישמעו את קולות הקריאה העולים מכל עבר, בגד, מיער, סדין, שמיים, שלא יראו את עיני השכן נדרכות מאחורי התריס, שלא יראו את צבעי ההסוואה שמתחת לאור פנינו, שלא ישמעו את רשתות הקשר הדלוקות בגופנו. אנחנו צריכים להמציא צופן של מבוגרים, כדי שנוכל לדבר על פעמון רחוק, בסוגריים, נפל, אורן ירוק, נעדר, ענן קטן, נשבע, כן ציפור, נפצע, כאן המפקד, כן הציפור ניסה על ענן קטן, נח באורן הירוק, לכל פעמון רחוק, לילה טוב, סוף, לשמח את הילדים, לשמח את הילדים. אז את השיר הזה כתב קרמי כשברקע טראומת מלחמת יום כיפור, שערערה מאוד את תחושת שחרון הכוח שחש הציבור הישראלי מאז הניצחון על
צבאות ערב ומלחמת ששת הימים. מלחמת יום כיפור שתפסה את ישראל לא מוכנה ועלתה לה בקורבנות רבים, סימנה את התערערות האמון שרכש הציבור לצהל ולמנהיגיו. בנוסף היא סימנה את העמקתו של ויכוח ציבורי ער ומוחצן בין ימין ושמאל על מהות הסכסוך, על נחיצות הכיבוש, על עוולותיו, על ההכרה בצרכיו הלאומים של הצד האחר. השיר הזה, שקורא לגונן אל הילדים מפני מוראות המלחמה, יותר משהו שיקף אינסטינקט טבעי לגונן הילדים מנושאים קשים, הוא שיקף שינוי חד במורשת הקרב שדור האבות שלח לילדים. ובתפקידים שהוא ייעד לו, בקונפליקט הלאומי המתמשך בין יהודים וערבים. ואכן מה שהחל כטשטוש דורי ואף היפוך היוצרות, ילדים לוחמים שמגינים על המבוגרים, ולהנחת העבודה שילדים ססים אלי קרב, הפך לאחר מלחמת יום כיפור לסיפור חדש. סיפור זה החזיר את הילדים אל העורף, הביתה, והציג אותם כקורבנות תמימים של המלחמה וכמי שאינם רוצים בה. אני אסיים בלקרוא מתוך אסופת שירי ילדים שראתה אור כשנה לאחר מלחמת יום כיפור. מלחמה זה דבר בוכה של תרצה אתר, כך נראה כריכת הספר. כמו קרמי, גם תרצה אתר הייתה בעיקר משוררת למבוגרים, והכתיבה שלה לילדים הייתה שולית יחסית לכתיבה שלה בכלל. ובמקרה הזה השיר מיועד לקהל ילדים, ומטרתו לכוון ולתת ביטוי ליחס חלדש כלפי המלחמה והאויב, ולהרחיק ממנה מאוד את הילדים. אז זה השיר, לאחי הקטן קנו רובה. לאחי הקטן קנו רובה, וטנק וחיילים מבדיל. אחי הקטן יורה בכולם, בלי להבין ובלי להבדיל. הוא חושב שמלחמה זה משחק שעושים בו פיף פיף בלי הרף. ואולי זה נכון, אבל אם זה נכון, אז זה מבהיל פי אלף. סוף. את השיר הזה ממש מתבקש לקרוא כתשובה לבמדינת הגמדים שהתחלנו בו. אני חושבת שאני אסיים כאן, ואני אפתח את הבמה לשאלות אם יש, כדי לשמוע מכם כיוונים נוספים שהייתם רוצים להוביל את השיחה. כן. אז קודם כל תודה רבה רבה. יש פה בצ'אט כמה התייחסויות והערות ששווה רגע להתייחס אליהן. קודם כל, מהירה לנו רגע, אני מסתכלת מההתחלה או מהסוף דווקא, שתרצה אתר, מי כתבה לנו שהיום, דליה כתבה לנו שהיום יום הולדתה של תרצה אתר. באמת? כן. פנטסטי. אז יום הולדת. נכון, ואני בכלל מציעה, אהות, אולי בגלל הפורום שנשארנו ככה בפורום יותר אינטים, אפשר לפתוח את המיקרופונים, אבל אני חושבת שאחת השאלות שמישהו שאל פה שהיא עניינה גם אותי, זה לגבי המחזות, שמוליק של זוהרה, ועוד מחזות שליוו לאורך הדרך, דווקא הייתה גם בתקופות שבהם הזכרת, שכאילו הייתה התנערות כבר מהמלחמה, ועדיין סוג ההצגות הזה אלו מתחיל, ממשיך ומלווה אותנו. כן, התרבות יש בה הרבה זירות שיח, כן, והן לפעמים ממש סותרות אחת את השנייה. מה שקורה במה שאנחנו מייעדים לילדים יכול להיות מאוד מאוד שונה, כן, ממה שאנחנו משמיעים לעצמנו. אבל אם אני כן חוזרת למחזות האלה של בתקופת מלחמת העצמאות, אז כן מעניין לראות כמה באמת גם הם מחברים בין שואה לבין מלחמה. כן, גם בהוא הלך בשדות, כמובן יש את האהובה, את מיקה, כן. וגם אם אתם זוכרים בערבות הנגב, יש את החיילים של גחל, כן, גדודי חוץ לארץ, הוא בעצם שמה
שולח חיצי ביקורת מאוד מאוד מושחזים כלפי הניצול שלהם, וכמה הם לא מוכנים בעצם, כמה הם מהר מדי הכניסו אותם אל תוך המלחמה. אז הנה אנחנו רואים שגם מה שמפאר את הצבר הלוחם ואת ההתיישבות העובדת שהולידה מהרבה בחינות את הפלמ"ח וראתה את עצמה כזאת שהפלמ"ח בעצם צמח ממנה, כמה שהדברים האלה קשורים, כרוכים זה בזה. לכן מה שאמרתי בהתחלה, זה שהשואה והפלמ"ח לא רק קשורים בסיפור לילדים, הם קשורים יחד מאוד מאוד. צריך להבין כשאנחנו, בכל ההרצאות שיש כאן בסדרה הזאת, כדאי לחשוב גם על ההקשר הזה. של מה מתרחש באירופה באותה עת. אני פה, יש פה המון תגובות בצ'אט, אז את יודעת לעבור רגע על הצ'אט או שאני אקרא לך? אני יודעת, אבל אני לא יודעת לעשות שני דברים ביחד, אז אם אני אקרא, אני אקריא לך ככה לאט, ואחר כך נעשה לזה איסוף, ואז את תתייחסי לזה. בסדר. אז אני מתחילה מהסוף. שרה שואלת, האם הייתה ספרות גם על הילדים שגויסו ללחי ולאצל, הרבה פחות, כי זה היה פחות קונסנסואלי. דליה מזכירה לנו שמיקה בו הלך בסודות ילדת טהרן, וטובה מצרה על זה שדילגת על מלחמת ששת הימים, ואם בכל זאת תוכלי להתייחס, ורגע אני ממשיכה שנייה רגע לאסוף. סרינה אומרת לנו שבשירה ארס יש והייתה ויש טרנספורמציה, וזה שינוי תפיסת עולם וערכים, ואסף שואל איך התרבות של הפלמ"ח מצטיירת היום בסדרה פלמ"ח, אם את יכולה להתייחס רגע לדבר החדש הזה שיש לנו. ימימה כתבה את אחד משלנו שמחבר בין הארץ וניצול השואה שפועלים יחד להצלת שני רעים יצאו לדרך. נכון, מזכירים לנו החברים פה. תודה, נכון. ומה עוד יש לנו פה שאת השואה שגם הסרט החיים יפים תרגמו את השואה למשחק ילדים, והעבירו אותה דרך זה מסרים מיטיבים, ושואלת אפרת בן זאב, אם אפשר לחדד איך לפלמ"ח ספציפית הייתה השפעה על הדימויים בספרות הילדים שאחריו, אנחנו יודעים להגיד דבר כזה. אז תראו, המון המון שאלות מעניינות, וקודם כל, אתם מוזמנים לכתוב אליי, כי אני לא אצליח לענות על הכל, אין לנו את הזמן, אבל אני באמת אשמח לענות. אבל לגבי ששת הימים, קודם כל, מה שקרה בששת הימים, זה ששוב יש איזה בוסט כזה של ספרי מלחמה, אבל הילדים הם לא... אין את הפנטזיה הזאת שילדים הם חיילים בעצם. נגיד דני דין, הילד הרואה ואינו נראה, קראתם? כמובן. כמובן. אז הוא ילד, אבל הוא מין ילד שהוא לא אני, כן? אני לא, כשאני קוראת את הסיפור, אני יודעת שאני לא אוכל, כן? ללכת ולעשות את כל הדברים המופלאים שהילד הזה עשה, הוא פשוט מין ילד קוסם כזה, כי הוא יודע לא להיראות. או מוט הגור שפרסם אנשית שנתיים אחרי מלחמת ששת הימים, הוא היה גנרל הרי ממש נערץ, כן? הוא כתב את הזית הכלבה הצנחנית, שגם היא מין מוקטנת כזאת, קצת ילדה, כי היא לא, כן, היא לא חיילת, אבל היא עושה דברי גבורה, גדולים, אבל היא לא ילדה. כלומר, אנחנו כבר לא במקום הזה של, של ממש ילד לוחם. ואני דילגתי על משהו שאני עכשיו נורא מצטערת שדילגתי, אז אני אולי אקרא לכם בכל זאת שיר שאהרון זאב, שערך את דבר לילדים בזמן מלחמת 48, מלחמת העצמאות, והיה משורר דגול לילדים, כתב, אני רוצה שתראו כמה הפנטזיה הזאת של ילד חייל חזקה באותה עת. זה נקרא נער הפלמ"ח.
וזה יצא, אז שוב, זה, אני חושבת שב-49 זה פורסם בדבר לילדים. אז אני לא אקרא את כל השיר, אבל מעינו נשקף נוף הגלבוע, בקולו רוטט צליל התנך. הוא שולח ידו בלחי ילד לנגוע, חמים המגע, ברח. השיער מדובלל, החולצה פרומה, עוד אימא מאירה על כל שעל. אך ברדפו את אויב כחלוץ האומה, מעולם לא ניתק צרוך נעל. הוא הולך עם ראו כחוליה בשרשרת, בגבו בחור הוא, בפניו עודנו נער, וזעמו בקרב כאש הבוערת, והודף את אויב כמו שער. זה דבר שלא לא חזר כבר ב-67, הייתה הרצה נורא גדולה לצהל, וסיפורי מלחמה מהסוג המקומם במובן הזה של באמת לג מאוד גדול האויב וכולי וכולי, אבל זה לא, זה כבר בלי הפנטזיה הזאת של חיול הילדים. שואלים. כן. אני רגע, תודה, ואני מחזירה רגע שנייה לשאלות, ככה גם התייחסת להזית את כלבה הצנחנית, ובאמת פה ביקשו שתתייחסי לזה, ואני גם לגבי הספרות של גלילה רון פדר ודבורה עומר. אז דבורה עומר יש לה, הראיתי בחטף ממש סיפור אחד שלה, כן, אז אלה בדיוק הספרים שאליהם אני מתכוונת. זה כן בקונסנזוס, בניגוד למוסינזון, לחסמבות, כן, למיניהם, ולאון שריג, כל מיני הימאים הצעירים, כל הסדרות האלה המיליטריסטיות בבוטות, שבאמת לא ספרניות ומורות לא אהבו, כן? את דבורה עומר כן אהבו, מאוד. אז זהו, אז זה ספרים שמפארים את צהל, מפארים את הכוח של ישראל אל מול האויבים, אבל לא שולחים את הילדים לחזית. הייתה פה שאלה, והיא כך קצת אולי מרחיבה את התחום של ההרצאה, הייתה פה שאלה לגבי הפלמ"ח ספציפית. והאם יש, את עושה איזושהי אחדה בין הסיפור של הפלמ"ח לסיפור של החיול בצהל. השאלה היא, כי בסוף הפלמ"ח יש לו אתוס שהוא קצת שונה. זו שאלה מצוינת, קצת. כי בניגוד אולי לפזמונים ולמחזות, שבהם הפלמ"ח עוד שרד הרבה אחרי שבן גוריון פירק אותו, נכון? האתוס של הפלמ"ח, אנחנו מכירים אותו עד היום. בתרבות הילד הוא לא שרד, כן? קודם כל אני צריכה להזכיר לכם שתרבות ילדים יש לה זיכרון מאוד קצר. כל פעם מתחלפים הילדים וזהו, דור שלא ידע את יוסף. אז מה שקרה, מהר מאוד, הפלמ"ח מפסיק להיות חלק מהסיפור, אבל, ולכן דווקא נורא נורא מעניין את הסדרה שמישהו שאל עליה היום, שבעצם לוקחת על עצמה בדיוק את זה להזכיר מחדש, לילדים מתוך הנחה שהם לא יודעים שום דבר. אז באמת בערוץ הזה של תרבות הילד לפלמ"ח אין כל כך שאריות, די מהר. אבל מה שכן, יש לדגם הזה של הסיפור המחייל, סיפור הצבא, הסיפור המחתרת, לדגם הזה כן יש שאריות. אנחנו רואים אותם בסיפורים של מלחמת ששת הימים, אבל הם באמת נעצרים עם יום כיפור. אני חושבת שיום כיפור, הטראומה הזאת מחלחלה מהר מאוד גם לאופן שבו אנחנו כתבנו לילדים על המלחמה. אהוד, אתה רוצה לפתוח את המיקרופון? אני רואה שדניה פה רוצה. המיקרופון פתוח מהרגע שהצד זאת. כן. רציתי לספר אנקדוטה קטנה, שבעצם כשאנחנו היינו בבית ספר יסודי, וזה לפני הרבה הרבה שנים, אז בנור העובד פשוט עשו לנו אש לילה, ובאחת הפעמים האלה ממש היינו צריכים להשתתח על זה, ושמו את התנך ואקדח
אמיתי, אני משערת שלא עם כדורים, והשביעו אותנו גם לפלמח וגם לצהל. תנועות הנוער, בהחלט שם זה היה מאוד חזק. אש לילה, אין פעולה, לא? בלי אש לילה, לא? אין פעולה שווה בלי אש לילה. בדיוק הזכיר לנו רוביק רוזנטל בהרצאה השנייה, שהמושג פעולה הוא מגיע מההגעה הצבאית. ואגב, תנועות הנוער שלחו את הילדים הרבה פעמים לקיבוצים, ושם אימנו אותם. מורס ואפילו לראות, זאת אומרת... גם היה זה... בקורס מקים בגנה. בסוף חמישית, ואחר כך פיקדתי מרחאות על החבר'ה. אז זה הטשטוש הזה הדורי שדיברתי עליו, שגם ראינו אותו בסיפורים של, מה זה גיל 15? תחשבי היום על ילד בן 15, אנחנו בקושי, כן, משחררים דבר כזה מהבית. אז זה באמת לוקח אותנו למרחבים אחרים בתרבות הילד, ואנחנו מיקדנו את השיחה הזאת לספרות. תודה רבה. ט"ו בשבט שמח, הרבה בריאות, ורק דברים טובים. ט"ו בשבט שמח, תודה רבה. וטעים.